אני רוצה להסביר בכמה מילים איך שמים סרום. אז אני מדגימה עם שני סוגים של סרום. יש פה את הדארק מטר, שהוא קצת יותר הידרופילי, זאת אומרת שהוא קצת יותר מימי, לעומת הוויביד, שהוא הרבה יותר חלבי ויותר סמיך. אז ההוראות איתם קצת שונות. את הסרום המימי יותר, הדארק מטר לדוגמה, אני רוצה שתקחי בערך 6-7 טיפות. זאת אומרת, לוקחת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 טיפות אל תוך היד. אני תמיד אוהבת קצת לפתוח את החומר ואז להניח אותו על כל הפנים ובתנועות כיסוי קלות על הפנים, צוואר, מסוף. עכשיו החלבי, אני נדיבה. אני לוקחת שתי פיפטות מלאות ככה טובות. אחת, רואה זה אפילו, הנה, זה. אחת, שתיים, אפילו שלוש פיפטות נדיבות, כי זה חומר סמיך, אז לוקח זמן עד שהפיפטה שואבת אותו. משהו כמו שתיים, שלוש פיפטות מלאות. גם לפתוח אותו על האצבעות, להניח על הפנים. שימי לב להגיע עד לפה, בסדר? זה אזור שאם אנחנו שומרות אותו חזק, הוא תופס את כל קו הלחי. צוואר, להטביע את הצוואר בחומרים האלה. מחשוף. ואז כמובן את הקרם לחוד בהתאם להוראות, לפי הסדר שרשמתי לך, וזאת הדרך הכי טובה לשים את הסרומים.